אהלן, אני עומר יאיר ואני אציג את העבודה האחרונה שלנו שעוסקת באלגוריתם שנקרא Contrastive Divergence, שהוא בעצם אלגוריתם יחסית ותיק ונפוץ, ובעצם בעבודה הזאת אנחנו מציעים איזשהו פיתוח אלטרנטיבי לאלגוריתם שמתגבר על איזושהי בעיה שהייתה בפיתוח המקורי שלו. את העבודה עשיתי בשיתוף פעולה עם המנחה שלי, תומר מיכאלי, והצגנו אותה בכנס ICLR האחרון. אז אני אתחיל בקצת רקע, אני אסביר מה זה המודלים שנקראים Energy Based Models, אני אסביר למה משתמשים בהם ואיך מאמנים אותם, וספציפית אני אגע בשיטה אחת מסוימת שנקראת Contrastive Divergence, ואני אציג את הפיתוח המקורי שלה ואת הבעייתיות שיש בפיתוח הזה, ואחרי זה אני אעבור ויציג את הפיתוח האלטרנטיבי שלנו שבעצם מתגבר על הבעייתיות הזאת וגם מציג את האלגוריתם הזה באור יחסית חדש שבעצם מסביר יותר טוב למה האלגוריתם הזה בכלל עובד. אז מה Energy Based Models מנסים לעשות? אז הרעיון הוא די פשוט, מנסים לפתור את אחת הבעיות הבסיסיות ביותר במשין לרנינג, שבו אנחנו מקבלים איזשהם סט של דוגמאות, מדגם מסוים, איזשהו סט של דוגמאות, והיינו רוצים להתאים לו מודל הסתברותי שיתאר את הפילוג שממנו הם הגיעו. אז כרגיל, אנחנו נמצא פונקציה פרמטרית שתרצה למדל את הפונקציה צפיפות, את אותו פי של x עם איזשהו פרמטר תטא, ונרצה אלגוריתם שלאט לאט מעדכן את תטא, עד שהמודל שלנו יתאר בצורה טובה את הנקודות שנמצאות במדגם. אז למה שבכלל נרצה לעשות את זה? אז מסתבר שיש הרבה סיבות. אז קודם כל, אם אני יודע את הפילוג שממנו נלקחו הנקודות במדגם, אז אני יכול לייצר נקודות חדשות. זה מה שהיום עושים הרבה בעזרת גנים, ויש לזה באמת המון המון שימושים. אבל אני יכול לעשות הרבה דברים אחרים שגנים לא יכולים לעשות. אז אם באמת יש לי את הפילוג של הנקודות הכחולות, אז מסתבר שאני יכול לפתור מגוון מאוד רחב של inverse problems, ואני עד אתן דוגמה. מה שאני עוד יכול לעשות בקלות זה לעשות anomaly detection. אם אני נותן נקודה חדשה אני יכול להגיד האם בסבירות גבוהה הגיע מתוך הפילוג שלמדתי או מתוך איזשהו פילוג אחר. ומה שעוד אפשר לעשות זה גם אפשר לשפר את הביצועים של בעיות קלסיפיקציה ורגרסיה אם אני יודע להגיד מה הפילוג של הנקודות של אותם דגימות x, אז אני יכול באמת לשפר את הביצועים של בעיות supervised learning. אז מה זה אומר לפתור בעיות inverse problem כלליות? אז לדוגמה אני יכול לעשות, אם אני יודע את הפילוג של תמונות מסוימות, אני יכול לפתור בעיות של image restoration. אז פה באמת לקחנו מודל שלמד את הפילוג של תמונות פנים, אנחנו מראים איך בעזרת המודל הזה אנחנו פותרים מגוון רחב של בעיות image restoration. ספציפית אנחנו מראים denoising, deblurring, super resolution, colorization, inpainting. ואנחנו גם יכולים לפתור תחת מדדים שונים, אנחנו יכולים לייצר דגימה מתוך הפילוג המותנה, לדגום תמונה בהינתן התמונה שעברה distortion, אנחנו יכולים למצוא את התמונה שממזרת את ה-mean squared error, ואנחנו גם יכולים למצוא את התמונה הכי סבירה בהינתן התמונה שעברה degradation. אז בניגוד למודלים שנפוצים היום שאומנו לעשות משהו מאוד מסוים, לדוגמה למצוא את התמונה שממזרת את ה-MSE לבעיות סופר רזולוציה, פה למדנו מודל אחד שאנחנו יכולים להשתמש בו לפתור מגוון מאוד רחב של בעיות, וגם אם אנחנו מקבלים בעיית image restoration חדשה, סיכוי טוב שנוכל לפתור אותה בעזרת המודל הזה בלי לאמן שום דבר מחדש. אז הבנו למה שנרצה לעשות את זה, אז עכשיו השאלה איך אנחנו עושים את זה. דבר ראשון, אנחנו צריכים לבחור איך אנחנו רוצים למדל את אותה פונקציה צפיפות, את אותו פי של x. אז אנחנו כמובן לא יכולים לבחור כל פונקציה, לא יכולים לקחת כל פונקציה של x, כי פי של x יש לה שתי תכונות שאנחנו מכירים שהיא צריכה לקיים, היא צריכה תמיד להיות חיובית, וגם האינטגרל עליה צריך להיות תמיד 1. אז יש כמה דרכים לבחור אותה כדי שהיא תקיים את זה, Energy Based Model זה אחת הדרכים. אז הרעיון הוא לא למדל ישירות את פי של x, אלא לבנות את פי של x בצורה הבאה. למדל את פי של x בתור e בחזקת מינוס איזושהי פונקציה e גדול, חלקי איזשהו קבוע z. כאשר e גדול היא מה שנקרא פונקציית האנרגיה, והיא באמת יכולה להיות כל פונקציה כללית. על היתרון הוא
היתרון בייצוג הזה שעל E גדול אין עכשיו שום הגבלה. היא לא חייבת להיות תמיד חיובית, האינטגרל לא חייב להיות 1. באמת, אני יכול לקחת כל פונקציה פרמטרית של X. באופן לא מפתיע, הדבר הכי נפוץ היום הוא לקחת רשת נוירונים כדי למדל את הפונקציה הזאת, אז רשת שמקבלת X ומוציאה איזשהו מספר, וזה היא אותה פונקציית אנרגיה. Z הוא פשוט קבוע נרמול, בדרך כלל זה מכונה פונקציית החלוקה, והוא פשוט דואג שהאינטגרל לכל המרחב יהיה 1. הבעיה הגדולה עם ה-Z הזה זה שבדרך כלל לא כל כך פשוט לחשב אותו. ומה שמנסים בדרך כלל לעשות ב-Energy Based Model, הוא פשוט לא למצוא את פונקציית הצפיפות עצמה, אלא פשוט למצוא משהו שהוא פרופורציוני לפונקציית הצפיפות, ובעצם להתעלם מ-Z. אז אני לא מנסה למצוא ממש את פונקציית הצפיפות, אני רק מנסה למצוא משהו שהוא פרופורציוני אליה. והשאלה, איך אני בכלל יכול לאמן מודל כזה, ברגע שהיא כבר לא פונקציית פילוג חוקית, ואיך אני יכול להשתמש בה. אז כמובן שאם כן היה לי קבוע נרמול, אז הייתי יכול פשוט להשתמש ב-Maximum Likelihood Estimation ב-MLE או באלגוריתמים אחרים שמוצאים את הפרמטרים, אבל בגלל שהפונקציה שלי היא רק פרופורציונית לפונקציה צפיפות, אני צריך למצוא איזשהו פתרון אחר. אז מסתבר שאפשר להשתמש במה שנקרא Approximated Maximum Likelihood, שעובד בצורה הבאה. אם בכל צעד אני לוקח אוסף של נקודות מתוך המדגם עצמו, אני גם מייצר כמה נקודות שדגומות מתוך הפילוג הנוכחי שלי. אז אם האזור האדום הוא הפילוג הנוכחי שהמודל שלי מייצג, אני מייצר נקודות ירוקות שדגומות מתוך הפילוג הזה, ובכל צעד אני צריך אני רוצה למזער את האנרגיה על הנקודות הכחולות, שזה אומר בעצם להגדיל את ההסתברות של הנקודות הכחולות, ולהגדיל את האנרגיה, זה אומר להקטין את ההסתברות של הנקודות הירוקות. ואפשר להראות שהביטוי הזה הוא שווה לנגזרת של המקסימום לייקליות. ובאמת, אם אני אעשה את התהליך הזה, בכל שלב אני אעצר מחדש את הדוגמאות הירוקות, אני אעשה את הצעד גרדיאנט הזה, צעד העדכון של גרדיאנט דיסנט, הפילוג האדום יזוז טיפה, ייצר נקודות ירוקות חדשות ויחזור על התהליך הזה עוד ועוד. הפילוג האדום לאט לאט יזוז לפילוג הכחול, הנקודות הירוקות מן הסתם בסוף ישבו על הנקודות הכחולות או יגיעו לפחות מאותו פילוג, והאלגוריתם הזה יתכנס למצב שבו באמת הפילוג מתאר את הפילוג של הנקודות במדגם. התהליך הזה הוא הרעיון מאחוריו טוב ויפה, אבל יש לו בעיה אחת מאוד מאוד קריטית. לייצר את הנקודות הירוקות האלה זה לא פשוט בכלל, בעיקר כשהמודל שלי הוא מודל מסובך. אחד הדרכים הנפוצות לעשות את זה, זה להשתמש בתהליך של MCMC, כי בעצם מאפשר לי להתחיל באיזושהי נקודה אקראית במרחב, ולעשות איזושהי סדרה של צעדים שתלויה בפילוג שממנו אני רוצה לדגום, כשמובטח לי שאחרי מספר מספיק גדול של צעדים, הנקודות שאני אקבל יהיו דגומות מתוך הפילוג האדום. הבעיה שככל שהפילוג האדום הולך ונהיה מורכב יותר, וככל שאני עובד במימד יותר גבוה, אני צריך לעשות יותר ויותר צעדים, עד לנקודה שהתהליך הזה הופך להיות מאוד מאוד איטי, ובפועל לא פרקטי. אין לי באמת אופציה בכל צעד לעשות כל כך הרבה צעדים, כדי לייצר בכל צעד מחדש נקודות ירוקות, ולעשות צעד עדכון אחד של gradient descent. אז אני צריך למצוא איזשהו פתרון אחר שלא משתמש בשרשרות MCMC מאוד מאוד ארוכות. ופה נכנס לתמונה Contrastive Divergence. אז Contrastive Divergence מציע גרסה טיפה שונה ל-Approximated Maximum Likelihood שראינו קודם. הוא מציע את הדבר הבא. אנחנו מתחילים שוב מאותם נקודות שנמצאות במדגם ואיזשהו פילוג ואיזשהו מודל מוכרחי בכל צעד. אנחנו מייצרים עוד פעם שרשרות MCMC, אבל טיפה שונות. דבר ראשון, אנחנו מתחילים אותם בנקודות מתוך המדגם, ואנחנו עושים מספר מאוד קטן של צעדים של MCMC, בדרך כלל 1 או 10. ועכשיו יש לנו שרשרות שלא באמת מגיעות עד לפילוג עצמו, יש לנו סט של נקודות כתומות שלא נלקחו מתוך הפילוג האדום, אבל מה שכן, הן בדרך כלל יהיו יותר קרובות, הפילוג שלהם יהיה יותר קרוב לפילוג האדום מאשר הנקודות הכחולות. אז יש לנו נקודות שרק התקרבו לפילוג של המודל, אבל לא ממש נדגמו ממנו.
והרעיון הוא להשתמש באותו צד עדכון רק עם הנקודות הכתומות במקום הנקודות הירוקות. אני שוב אשתמש באותו צד עדכון שמנסה להגדיל את ההסתברות של הנקודות הכחולות ולהקטין את ההסתברות של הנקודות הכתומות, בשאיפה שאם אני אעשה כל פעם את הצעדים האלה, לאט לאט הפילוג האדום יתקרב לפילוג הכחול עד שהוא באמת יישב עליו. השאלה אם זה באמת עובד, השאלה למה שבאמת הפילוג האדום יתקרב לפילוג הכחול. אז את הרעיון לאלגוריתם הזה הציע ג'פרי הינטון ב-2002, והוא בנה אותו בצורה הבאה. הוא אמר, בוא נסתכל על שלושה פילוגים. הפילוג של הנקודות הכחולות, הפילוג של הנקודות הכתומות שיוצרו על ידי השרשרות הקצרות, והפילוג של הנקודות הירוקות שאותן באמת קשה לי לייצר. והוא מנסה למזער את ההפרש בין שני מרחקי קולבק לייבלר, שמודדים את ההפרש בין שני פילוגים. אז המרחק הראשון הוא המרחק בין הנקודות הכחולות לנקודות הירוקות, המרחק השני הוא המרחק בין הנקודות הכתומות לנקודות הירוקות. והרעיון הוא שאם אנחנו נצליח להקטין את ההפרש בין שני המרחקים האלה, כל שלושת הפילוגים יתאחדו לפילוג אחד, מה שיגרור את זה שהפילוג האדום לאט לאט יזוז עד שהוא יושב על הפילוג הכחול, והנקודות הכחולות, הכתומות והירוקות, כולם ישבו אחד על השני ויגיעו מאותו פילוג. אז באמת אם אני מנסה לקחת את הביטוי הזה של ההפרש בין שני המרחקים האלה, ואני אגזור אותו ויראה מה הצעד הגרדיאנט שאני צריך לעשות בכל שלב, אני אקבל משהו שהוא מאוד דומה למה שרציתי, ששוב, מנסה להגדיל את ההסתברות של הנקודות הכחולות, להקטין את ההסתברות של הנקודות הכתומות, זה שני איברים ראשונים, אבל אני אקבל גם איזה איבר שלישי, שבמאמר המקורי פשוט הזניחו אותו בלי שום הצדקה. הוא פשוט היה מסובך לחישוב, ופשוט החליטו להתעלם ממנו, ולעבוד רק עם שני איברים ראשונים. ועולה השאלה האם בכלל באמת זה נכון להזניח אותו. והדבר הזה פתח פתח לבאמת שורה ארוכה של מחקרים שניסו לשאול האם זה נכון או לא נכון, שחלק מהם הראו מקרים שבהם זה נכון להזניח, חלק אחר הראו מקרים שבהכרח הוא לא קטן ולא ברור אם אפשר להזניח אותו או לא. מה שאין ספק זה שהאלגוריתם הזה עובד, השתמשו בו הרבה מאוד פעמים כדי לאמן הרבה מאוד מודלים שנתנו ביצועים מאוד מאוד טובים, ולא ברור האם באמת המודל הזה נכון, למרות שהזניחו איזשהו עיוור שלא ברור שמותר להזניח אותו. וכאן אנחנו מגיעים לפיתוח האלטרנטיבי שלנו. אז בעצם מה שאנחנו מראים זה דרך אחרת להגיע לאותו צעד עדכון של Contrastive Divergence, אבל אנחנו מגיעים אליו מכיוון אחר לגמרי, שלא דורש שום קירוב, ובאמת מגיע לביטוי הזה בלי הצורך להזניח אף עיוור. ויותר מזה, הוא מאיר את האלגוריתם באור חדש, שבעצם נותן עוד איזשהו הסבר ללמה האלגוריתם הזה עובד ואיך הוא עובד. אז בואו נראה את הפיתוח האלטרנטיבי. אז בואו נסתכל על שרשרת אחת מסוימת. נגיד שאנחנו מתחילים מאיזושהי נקודה למדגם, ועושים מספר צעדים של איזשהו תהליך מרקובי מסוים. כל צעד אנחנו הולכים לאיזשהו כיוון אקראי שמוגרל מתוך איזשהו פילוג מסוים. אז מה שאנחנו מקבלים זה איזשהו שרשרת של מספר x'ים, במקרה הזה 6 x'ים, שאנחנו מתחילים מתוך נקודה אמיתית מהמדגם, ובכל שלב עושים עוד צעד בכיוון אקראי. ומה שאנחנו נרצה לעשות עכשיו זה בהסתברות של 50% להפוך את הסדר של הדוגמאות. אז יש לי איזושהי שישייה שהיא או בכיוון הנכון שלה או בכיוון מהסוף להתחלה, שהפכתי את הסדר לגמרי. והרעיון הוא לבנות איזשהו מסווג שמנסה לזהות האם הפכתי או לא הפכתי את הסדר של הדגימות. אנחנו לא סתם נרצה לבנות מסווג כללי, אלא אנחנו נרצה לבנות מסווג שמשתמש במודל שיש לי עכשיו כדי להחליט האם הדוגמאות הן בכיוון הנכון או לא נכון. המוטיבציה לכל המבנה הזה מגיעה מאיזשהו אלגוריתם יחסית חדש שנקרא Conditional Noise Contrastive Estimation, שהוצא ב-2018 על ידי סילן וגוטמן, עם כמה הבדלים קטנים. באלגוריתם שלהם הם לא הציעו לעשות שרשרות מרקוביות של כמה צעדים, אלא הם הציעו לעשות צעד אחד בכיוון אקראי, וגם לא השתמשו בשרשרות שהם MCMC, אלא סתם לצאת מאיזושהי נקודה מהדגימה ולכת בכיוון אקראי, לדוגמה בעזרת תוספת של רעש גאוצי. אנחנו שכללנו את השיטה שלהם על ידי זה שאמרנו שניקח שרשרות ולא דוגמה אחת, וגם נבנה את השרשרות האלה בעזרת תהליך של MCMC ולא סתם בעזרת תוספת של רעש גאוצי.
אז בוא נראה איך אנחנו בונים את, את אותו מסווג שאמור להחליט האם השרשרות בכיוון הנכון או הלא נכון. אז כדי להחליט האם השרשרת בכיוון הנכון או שהתהפכה, אנחנו צריכים לדעת מה ההסתברות לקבל את כל אחד מהשרשרות האלה. אז ההסתברות לקבל שרשרת מסוימת היא ההסתברות להתחיל בנקודה הראשונה, וכפול ההסתברות לעשות את הצעד מהנקודה הראשונה לשנייה, כפול ההסתברות לעשות את הצעד מהשנייה השלישית, וכן הלאה. בשרשרות מרקוביות ההסתברות של המעברים ידועות. מה שלא ידוע זה ההסתברות של הנקודה הראשונה. וכאן אנחנו נשתמש במודל ההסתברותי שלנו. אז בעצם אנחנו יכולים לרשום את כל ההסתברות של השרשרת בתור ההסתברות של להתחיל בנקודה הראשונה כפול איזשהו מספר ידוע. והתלות במודל נכנס רק בנקודה שמנה התחלתי. או שהתחלתי בנקודה הראשונה, או שהתחלתי בנקודה האחרונה, כפול איזשהו מספר שהוא ידוע. אז אם אני בונה את המסווג הזה, ואני מנסה לאמן אותו בעזרת binary cross entropy, שזה הדרך הרגילה לאמן מסווגים, אנחנו מקבלים את הצד העדכון הבא, שהוא צד עדכון שהוא כבר מאוד מאוד דומה למה שיש בקונטרסטיב ודיברג'נס עם שני האיברים האחרונים, אבל יש לנו איזשהו קבוע אלפא שמכפיל את שני האיברים שהיו לנו קודם. והקבוע אלפא הזה, בלי להיכנס לכל הפיתוח המלא, הוא תלוי ביחס בין ההסתברות ללכת לאורך השרשרת בכיוון אחד לבין ההסתברות ללכת בכיוון השני. ובאמת, בגרסה המקורית של Conditional Noise Contrastive Estimation, שבה לא עשו כמה צעדים, אלא עשו צעד אחד ובכיוון אקראי, מה שקורה, האלפא הזה בדרך כלל נהיה בשלב מאוד מוקדם, מאוד מאוד קטן, הוא נהיה כמעט אפס, והאלגוריתם נעצר, האלגוריתם הזה לא כל כך מתכנס למודלים מורכבים. מה שאנחנו שיפרנו זה לעשות כמה צעדים, וגם לא צעדים אקראיים, אלא להשתמש בשרשרות של MCMC. היתרון הוא של-MCMC יש תכונה מאוד מיוחדת שמקיימים את מה שנקרא קריטריון ה-Detail Balance. הקריטריון הזה מבטיח שההסתברות ללכת בכיוון אחד לאורך השרשרת יהיה שווה בדיוק להסתברות ללכת בכיוון השני. זאת אומרת שאם אנחנו בונים את השרשרות האלה בצורה נכונה בתור שרשרות של-MCMC, מובטח לנו שהיחס הזה יהיה תמיד שווה בין שתי ההסתברויות של שני הכיוונים, מה שגורם לאלפא להיות תמיד שווה לחצי. ואנחנו מקבלים שצד העדכון, כשאלפא זהותית חצי, שווה לחצי, הוא בדיוק צד העדכון של Contrastive Divergence, עד כדי הכפלה בחצי, שכמובן אפשר לבלוע אותו בתוך ה-Learning Rate, הוא לא באמת משפיע על האלגוריתם. אז שוב, אם אנחנו לוקחים דוגמאות מתוך המתגר, ומתחילים מכל נקודה כזאת, עושים כמה צעדים בעזרת תהליך של MCMC, ואנחנו מנסים לאמן מסווג שהחליט מה הכיוון הנכון של השרשרות האלה, אנחנו מקבלים בדיוק את האלגוריתם של Contrastive Divergence בלי צורך באף קירוב, ובעצם אנחנו מקבלים איזשהו ביטוי שהוא מדויק והוא תמיד מתקיים בלי איזשהו הזנחה של איזשהו איבר. מה שיותר מעניין מהעובדה שהאלגוריתם הזה הוא מדויק, היא בעצם ההסבר האלטרנטיבי שאנחנו מקבלים לאיך האלגוריתם הזה עובד. ואולי דרך יותר מעניינת להסתכל על האלגוריתם הזה היא בתור איזשהו משחק אדברסריאלי. והסיבה שזה משחק אדברסריאלי היא הסיבה הבאה. אז נחזור שוב לאלגוריתם, אמרנו שאנחנו רוצים להתחיל מתוך איזושהי נקודה מהמתגם, לצורך העניין התמונה השמאלית פה, ולייצר איזושהי שרשרת מרקובית, שבכל שלב אנחנו משתמשים בתהליך של ה-MCMC כדי לייצר עוד דגימה. ואז כמו שאמרנו קודם, אנחנו הופכים את הסדר של הדגימות בהסתברות של 50% ומנסים לאמן מסווג שיזהה את הכיוון הנכון. מה שהופך את התהליך הזה לאדברסריאלי, שבעצם התהליך של ה-MCMC הוא לא עובד בריק. כדי שהוא יוכל לייצר את השרשרת הזאת שההסתברות שלה לשני הכיוונים תהיה שווה, הוא צריך לדעת מה המודל. הוא צריך בעצם לדעת מה המודל שהמסווג משתמש בו. אז בכל שלב התהליך של MCMC מציץ על המודל שבו משתמש המסווג, והוא בונה לא שרשרת סתמית, אלא שרשרת שנבנתה במיוחד כדי לעבוד על המסווג שלנו. אז השרשרות האלה בהתחלה יהיו שרשרות אקראיות שמתחילות מתמונה למדגם וזזות לאיזשהו כיוון, שלא קשור לפילוג המקורי, אלא מתקרבות לפילוג של המודל שלנו. אבל הם תמיד יבנו ככה שהמסווג שלנו לא ידע להגיד מה הכיוון הנכון. הם מובטח שהם יהיו בנויות בצורה מושלמת כדי לעבוד על המסווג.
ועם הזמן, המודל שלנו יתקרב לפילוג האמיתי, וכמו שאנחנו רואים כאן, יתקבל מצב שבו קשה לנו לדעת מה הכיוון הנכון, מי התמונה המקורית, ומה הכיוון שבו הלכנו לאורך לאורך המדגם הזה. אז זהו, זו ההצעה שלנו של איך להסביר למה Contrastive Divergence עובד, איך אפשר לפתח אותו בלי אף קירוב. מה שאנחנו מקווים זה שהפיתוח הזה יהיה קרקע פוריה לפיתוחים חדשים של איך אפשר לשפר את האלגוריתם הזה. אנחנו היום עובדים על כל מיני דרכים שמשתמשות בזה כדי לנסות לשפר את האלגוריתם. וגם זה נותן הסבר לאיזושהי שאלה שהייתה פתוחה הרבה זמן, של האם האלגוריתם הזה הוא מדויק. ואנחנו היום יודעים להגיד שהוא מדויק, רק הוא עובד בצורה אדברסריאלית. וזה גם מסתדר עם כמה מהטענות שעלו לגבי ההתנהגות של האלגוריתם הזאת, האלגוריתם הזה לאורך השנים. זהו, מקווה שנהנתם, תודה על הזמן שלכם, תודה.